קצת רציני שנייה. רואה בכלל שכבר עומד לי על קצה הראשון להגיד לך שקשה לי, זה לא שסתם חיפשתי אחת שמוצצת את אותך כמו דבורה או קצת. כבר שנתיים לא שכבתי עם אף אחת על הגדר בשביל עתיד שכמעט נשמץ, אז אל תדאגי אני לא אקשור אותך לדבר שרק יפריע לך. אני לא אשכח לך תאית רטובה מהגשם שחזרת מהמסיבה, את ליטפת אותי פתאום הרגשתי תחת משהו חוסר ודאות שלא נשכחת, אז בואי תני לי רק לתת לך בראש, ובראשונה סימן שאין לי מה לחשוש, הלוואי ובעתיד גם נתנסה בשלישייה, אני את הילד על החוף בשמשייה. נתנהג כאילו זה לא היה, אני יודעת שאני רוצה לבד אבל אתה רוצה אותי, אז בואו תני יהיה קצת רציני שנייה. קיבלתי המלצות רמות, אמרו שאת נותנת תחושה של משפחה אומנת, תדיג ללחני בבית עושה ביד איך התפיסה המלוכלכת ששמת בצד, כפרה תזכרי רק שיש לי סטיות מהדרך שרציתי להיות בה. אני לא אשכח את הלילה שפתחת לי את הדלת שהיה עצוב הרע לי, סיפרו לי סיפורים שאת בקטע של לרדת לרמה של ילדים קטנים שאת פוחדת, אז בואי מהמחסן הוריד איזה שום של טקילה ונדבר על רגשות, כל מה שרציתי זה לראות אותך גומרת איתו ואז אליי חוזרת. באופן התנחק כאילו זה לא היה, אני יודעת שאני רוצה לבד אבל אתה רוצה אותי, אז קופס תעשה אותי מלכה שלך. סולו, תמשיכו. לא אכלת בביתה, אחי. מרי שחר.